מכיתה ב' ידעתי שאני רוצה להיות פיזיקאי. הקפיצה שלי הייתה ישר מקבאי לפיזיקאי. אני צבי פירן, פרופסור לאסטרופיזיקה באוניברסיטה העברית בירושלים. אני עוסק בתחום האסטרופיזיקה היחסותית, שזה שילוב של תורת היחסות הכללית של איינשטיין עם האסטרופיזיקה. רוב החומר שבגוף שלך היה פעם בתוך כוכב, והוא נזרק החוצה מתוך הכוכב, ואחר כך הוא רוכב חדש להיות לאותם כוכבי נויטרונים שמסתובבים ומסנטזים חלק מהחומרים המשונים שיש בך. אותי זה מרגש כל פעם לחשוב על זה שכולנו אבק של כוכבים, אבל לא כמו בהוליווד, כוכבים אמיתיים. כאשר אתה עוסק באסטרונומיה, אתה לא יכול לחזור על הניסוי. הטבע מספק לך מספר עדויות, וזה כמו חידה בלשית. יש לך רמזים, ואתה צריך למצוא מה קרה שם באמת, לפי הרמזים שניתנים לך. זה לא שאנחנו יכולים להגיד, רגע, נחזור על הניסיון הזה ונסתכל על זה מזווית אחרת. זה מה שהחבר'ה האחרים עושים. הם יכולים, יש להם במעבדה, משנים את הזווית ומסתכלים, מודדים עוד פעם. אני לא יכול. הגיעו לי נתונים מאיזה לוויין, זהו. ופה הדמיון זה אולי הדבר הכי חשוב, כי אתה צריך לדמיין לפעמים דברים שברגע הראשון נראים לך זה לא סביר, אחר כך אתה אומר, אבל אולי בכל אופן, ובסוף אתה רואה שהדבר הלא סביר הזה מסתדר לתמונה אחת מושלמת. לחוקר צעיר הייתי תמיד מציע לא להסס לבוא עם הרעיון הכי מדהים שעולה בראש שלו. אם אתה בודק אותו ואתה עד הסוף רואה שהוא עובד, אז אל תשמע לעצות של כל מיני אנשים שאומרים לך, זה לא יכול להיות. תלך עם האמת שלך. אנחנו מעצמה, זה מדהים כמה שאנחנו על המפה, כמה שתחומים מסוימים, אתה מגיע לכנס ושלושה מרצים מוזמנים ישראלים אחד אחר השני. בתחום הזה אנחנו ביססנו את עצמנו בצורה מדהימה, בצורה ייחודית.